אבל היום גם בארגון יד שרה, אחד הגדולים והמוכרים בישראל, דיווחו על כ-2,500 מחוללי חמצן שמושאלים כעת על ידי הציבור בכל רחבי הארץ. רובם לתמיכה בחולי קורונה. ללא ספק, האשפוז הביתי הוא הדבר הטוב והבריא ביותר לחולה. אני חושב שקיים נתק בין הצוות הבכיר במשרד הבריאות שאומר, אנחנו אחראים רגולטורים, אנחנו לא נותנים את הסיוע לבית, לקהילה, לאדם החולה בביתו.